אנחנו נמצאים בשבע צופים של צפון הרצועה. צפון הרצועה, אפשר לראות פה את השמות, אפשר לראות פה את כל התמונות. סדר של הצופים הנחמדים. ובתוך השבט עצמו אפשר לראות פה. פה. אפשר לראות כמו דוללים, מבינים... בנות בכל הנראה, או לאשקלון, או למרחב הצפון. ממש בתוך השבט צופים. מצאנו פה עמדה של שיגור של רקטות, כנראה מחולק לשתיים של חמש וחמש. אפשר לראות כאן, כל הרקטות כבר נורו, מכוונים לכיוון צפון, תוך שטח הארץ. זה החשמל, והחשמל הזה נכנס עד לתוך המבנה הזה, שהוא בעצם מסגד שממנו מפעילים את הרקטות. ביממה האחרונה, גדוד 614 חשף תשתיות חמאס, רקטות שנמצאות לתוך שטח אזרחי ומחוברות לשם מדינת ישראל. תשתיות מנהוג שנמצאות לתוך שטחים אזרחיים, השמיד מחבלים והשמיד תשתיות של האויב. נמשיך ביממות הקרובות בהשמדת התשתיות ובהשמדת הכוח הצבאי של חמאס, ומפה נמשיך לנצח. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.